בעיירה קטנה בשם עין חרוד, שבה כולם הכירו את כולם, והאורות בערב נראו כמו הבזקים של חיים מעולים מאחורי וילונות דקים, נערך ערב צדקה על גג מרכז התרבות המקומי. היוזמה הייתה של בעלה של רחל, יאיר, כדי לחזק קשרים ולהבטיח חוזה עסקי נוסף. רחל הופיעה באותו ערב בסמלה שחורה, עשויה שטן, עד הברכיים, מחמיאה עם רצועות דקות שהבליטו את כתפיה העדינות. מתחת לסמלה, נעלי עקב כחולות כאות שהדגישו את קו הרגליים, וגרביונים בצבע גוף עם תחרה עדינה סביב הירך, אשר כמעט לא נראו, והיו כאילו סוד קטן רק שלה. התחתונים היו משי בצבע תכלת, שהעניקו לתחושת יציבות, הליכה מחושבת, אפילו נשימה מתואמת. לא בשביל מישהו אחר, אלא בשביל עצמה. היא לא חיפשה מבטים, אבל הרגישה שכל צעד שלה הופך אותה לטהורה ומסוכנת בו זמנית. יאיר נעלם במהרה בתוך קבוצת גברים בחליפות, שעסקו בלחלק חלקות אדמה בגליל התחתון. רחל נשארה לבד ליד דוכן השמפניה, מביטה במפה שעל השולחן כאילו הייתה רקמה של גורלה. ואז הופיע הוא, אביו של יאיר, יצחק אלמליח, תמיד שמר על ריחוק מתון, עם חצי חיוך כמעט מזלזל, כאילו צפה בכולם מממד אחר. בדרך כלל הם החליפו ברכות קצרות רק בארוחות משפחתיות, אבל הפעם הוא ניגש אליה עם כוס יין ביד וחצי חיוך קל. האם את תמיד כל כך סבלנית לשיעמום של האירועים האלה? לחש אליה קרוב לאוזן. רחל הרגישה את נשימתו, ולא זזה. השיבה במשפט שנשכח מיד, כי השיחה נרקמה מוזרה, כלילה כמו תחרה, אבל גם מטרידה כמו רוח לפני שערה. הוא לא דיבר רק במילים. הפסקות, מבטים, האופן שבו החזיק את הכוס, וכיצד סובב את גופו אליה במעט, כאילו יצר קו בלתי נראה שרק הם יכולים ללכת עליו. ברגע מסוים הם מצאו את עצמם בצד, כאילו כל השאר פשוט נעלמו. רחל הבינה שהוא קורא אותה, קורא את מה שיאיר כבר מזמן הפסיק לשים לב אליו. והיה בזה משהו מפחיד ומפתה יחד. כשחזרו הביתה, לא היה מקום במכונית, ורחל מצאה את עצמה במונית לצד יצחק. שקט, קרוב, היא הרגישה את חום ידו כמעט נוגעת בערכה שלה. הוא הביט מחוץ לחלון, והיא בו, והרחובות מעבר לזכוכית הפכו לגלריה מטושטשת של תשוקות שלא מומשו. בהיפרדם הוא עצר את המבט ארוך יותר מהמתאים לתפקידו כסב החם, כאילו רצה לומר משהו, אך רק חייך והלך. רחל לא יכלה לישון. כשהתפשטה, עמדה מול המראה. הציגה את עצמה לא ליאיר, אלא לאישה שפתאום מרגישה שמישהו רואה אותה. לא בעיניים, אלא באור. היא הוציאה סתח רע כמעט נשכח, ושמה אותו מעל האחרים לא למחר, רק כדי שיהיה קרוב יותר. פנימה הכל רעד. ניסתה לישון, אך משהו כבר זז בפנים והיא ידעה לא תוכל לחזור להיות כמו קודם. משהו התחיל, ולא ייפסק. הימים שאחרי הערב ההוא חלפו כאילו דרך ערפל דק. רחל המשיכה למלא את תפקידה כאשתו של יאיר לבשל, לחייך, להראות חיבה שגרתית שגופה כבר לא הגיב לה. אבל בפנים, כמו מאחורי זכוכית, חיה עולם אחר. שם שמרה על מגע, על המבט, על המשפט הלא גמור של יצחק, על החיוך השמור ועל השקט במונית, שם הכל נשא אווירת סוד. הארוחה המשפחתית בביתם בעין חרוד הייתה טיפוסית לפרברים, בית פרטי עם רחובות רחבים, ריח של נענה וטרקטורים בשדות הסמוכים. רחל בחרה בסמלה לבנה, צמודה, עם שרבולים קצרים שהדגישו את הכימורים העדינים שלה. מתחתיה אותו סט תחתונים תכלת שגרם לה להרגיש חיה. בבית הריח של כרוב מבושל, תה ועץ אשוח. האווירה נעימה, אך בתוך רחל הכל היה מתוח. יאיר, כהרגלו, שקוע בשיחות עם אחיו, ורחל עסקה במטבח בלי לחשוב. עד שיצחק התקרב אליה, קרוב יותר ממה שמקובל. נראה שתשקתה היום, אמר, והניח על השולחן ליד אצבעותיה מגש עם ריבות ביתיות. לא נגע, אך חום ידו היה מורגש. רק בוקר קשה, חייכה, מלטפת בעדינות את סנטרה, תנועה שיצחק לא פספס. השניים נשארו לבד בפינת המטבח, מול החלון. הוא הביט בה, לא בעיניים, אלא נמוך יותר, וממש הרגישה את כוח המבט שלו לא גועל, אלא שליטה שקטה. בהמשך הערב, כשכולם יצאו לגינה לשתות תה, רחל חזרה למטבח לקחת סוכריה. יצחק הופיע אחריה. את יודעת,
שהצעדים שלך נשמעים עוד לפני שאת נכנסת לחדר? קולו היה שקט, אבל המילים חדרו ישירות ללב. זה לא היה רע. זה היה מסוכן. הם עמדו דומים. מאחורי החלון נשמעו צחוקי ילדים, אך בפנים היה שקט מוחלט. רחל הריחה את בשמו, תערובת של מוסקוס וסיגריות. הוא לא עשה דבר, רק הביט בה. וזה הספיק. ראה דבר לאורך עמוד השדרה שלה. בערב ההוא, כשהם חזרו הביתה, רחל ישבה במכונית ליד יאיר, שסיפר על פגישה עם קבלן חדש. היא הנהנה, אך לא שמעה דבר. בראש שלה דיבר קולו של יצחק, זה מסוכן. לא פחדה. זה עורר בתשוקה. בבוקר למחרת, קמה מוקדם, לבשה חלוק, וישבה ליד החלון. ראתה איך הערפל האפור עוטף את החצר. ידיו של יצחק על האור שלה צפו במחשבותיה, כמעט לא נגעו, אך השאירו סימן. היא קמה, שלפה סט תחתונים חדש דק, שחור, עם תחרה בגב ולבשה אותו מתחת לבגדים הביתיים. כדי להזכיר לעצמה שהיא קיימת. 3 ימים אחר כך, רחל מצאה לעצמה תירוץ. אלבום התמונות המשפחתי, ששכב בביתם בארון, היה דרוש לכאורה למזכרת יום ההולדת של יאיר, מיזם שארגן ברוח טובה. יצחק השיב בקצרה, בואי אחרי 4, אהבתי. הדרך אל ביתו הייתה אפורה, הרחובות רטובים משיטפון של גשם קל, והאספלט זרח תחת האורות. כשהגיע, דפקה בדלת, שנפתחה כמעט מיד. יצחק עמד שם בשרוול אפור, עם מכנסי ג'ינס פשוטים, שיער פרוע קלות וזקן לא מגולח. ריח הקפה שעלה ממנו היה עמוק ומעט מסוכן. שלום, נשפה רחל, האלבום? הוא חייך בחצי פה, רק זה? הוא הוביל אותה למרפסת, שם כבר המתין תחם במתרמוז. ישבו יחד, דפדפו בתמונות. יצחק סיפר על נעוריו, על יאיר בילדותו, הילד עם האוברול הכחול. היא צחקה, אך בכל צחוק היה משהו כמו תירוץ. את זוכרת כשהגעת אלינו בפעם הראשונה? עם החולצה הכחולה? יאיר לא הוריד ממך את העיניים. ואת? הייתי נשוי ועיוור, כנראה. השקט נפל לרגע. ידו של יצחק שכבה על השולחן, סמוך לידיה, האצבעות לא זזו, אבל חיכו. רחל הניחה את ידה מעליו בחוזקה. הוא לא נשק, לא אמר מילה, רק לחץ את כף ידה. וזה הספיק כדי שיום שלם בוער בהלה של תשוקה. השבוע שעבר כאילו היה חיים שלמים. כל בוקר עם יאיר הפך לתפאורה קפואה בעבר, והיא שחקנית שיודעת שהיא מתרגלת לתסריט אחר. הכל החל ברגע שקיבלה הודעה מיצחק, תעזרי לי לבחור מתנה ליאיר? אני צריך את הטעם שלך. אחרי הצהריים. היא קראה את ההודעה כמה פעמים. כמעט תמימה, אבל עם שכבת משי סמויה בין השורות. רחל לבשה סמלה אפורה בהירה, עם צווארון צר ושרבולים עד המרפק, שהדגישו את המותן והעצמות הבריחים. נעליים כחולות כהות, עקב נמוך, סימן סודי. תחתיה בחרה בסט אדום של תחתונים, שלא חשבה שיצחק יראה, אבל ידעה שהוא ירגיש. הם נפגשו במרכז מסחרי ישן במודיעין, מקום לא בולט, עם רצפות עריכים וריח של קפה טרי. יצחק עמד בפתח, עם חיוך חצי מחוייך. שום מגע, שום מילים מיותרות, רק מבטים. בחנות בגדים לגברים שוחחו על חולצות, עניבות, חגורות. רחל החזיקה קופסאות, הוא הנהן. האנשים סביבם עסקו בענייניהם, אבל ביניהם הרגשה של תברה שקטה. אצבעותיו כמעט נגעו בפרק כף ידה כשלקח ממנה חבילה. קולו היה שקט מדי, והיא מצאה את עצמה נושמת בקושי. ליאיר יש טעם מוזר לאחרונה, אמרה, מסתובבת עם עניבה בדוגמה מופשטת. הוא בכלל תופס את הערך בצורה מוזרה, השיב, מביט ישר בעיניה. היא לא עשית מבט. וזה היה שם, באותו מחלקה תמימה לכאורה, שהמשחק האמיתי התחיל. אחרי הקניות, הציעו ללכת לקפה קטן בחצר. ישבו בפינה מוצלת, מוגנים מעיני הסובבים. הזמינו כוס תה, אבל לא נגעו בו. היא זוכרת איך הוא לקח את ידה על השולחן הפתוח, בלי פחד. פשוט לקח, החזיק כאילו העולם יכול להיעלם.
אני לא יודעת לאן אנחנו הולכים. אמרה, אבל אני לא רוצה לעצור. גם אני, אבל מפחדים שיום אחד לא נוכל יותר לשלוט בעצמנו. אולי זה בדיוק מה שחיכינו לו? אחרי הקפה, הוא הוביל אותה אל תחנת האוטובוס. ברכב נשמעה שיר ישן של אריק איינשטיין, והרגישה פתאום צורך לבכות מן המתח, מהמתיקות שבלב, מהתחושה שהחיים זורמים שוב בוורידים. לפני שירדה, הוא חיבק אותה. ארוך, שקט. ידו נחזה על מותניה. גל חשמל עבר בגבה, האור מתחת לסמלה נדלק באש. נפגש שוב? שאל, לא משחרר. כן, לחשה כמעט, והלב שלה דפק בקצב חדש. בערב, כשהייתה בבית, רחל ניסתה לשמור על שקט פנימי. יאיר לא שם לב למתח שלה, שעסק בעבודה ובפרויקט חדש באזור השרון. היא חייכה בחוץ, אך עמוק בפנים ידעה כמה קל להסתיר הכל עכשיו, כמה קל לשקר כשגוף מדבר אמת אחרת. בלילה לא נחה. שוכבת על הגב, בחולצת לילה דקה עם רצועות דקות, ועליה הסט האדום שהסתיר מפני יאיר. הסמלה דבקה באור, כמו זיכרון לגגועים. יצאה למרפסת, ישבה על כיסא, קרקה ברכיים אל החזה, ודמיינה את ידו על צווארה, את נשימתו על לחיה, את קולו החנוק לוחש באוזנה. ברגע השקט הזה, הבינה היא כבר לא שייכת לעצמה. כמה ימים חלפו, וכל בוקר התעוררה עם תחושה שהעולם מתנדנד מתחת לרגליה, כאילו הבית עומד על גשר תלוי שמטלטל מעל שקט עמוק. היא הכינה קפה, כימצה את חולצות יאיר, אבל הכל קרה כאילו מחוץ לה. כל מחשבותיה היו עליו. יצחק לא כתב, והיא לא שלחה אף מכתב. בין שניהם תלוי שתיקה לא סופית, רק הפסקה. יאיר החליט לצאת לבלות עם חבר ילדות במזכרת. הבית היה מלא אורחים, ילדים, שיחות וצחוקים, אבל רחל הרגישה זרה. באמצע הערב, יצחק התקשר. היא, כאילו בהשראת אינטואיציה, התרחקה אל חדר עם מרפסת. אני יודע שאת לא יכולה לדבר, אמר, רק רציתי להגיד שאני מתגעגע. רחל לחץ את הטלפון ללחי, עצמה את עיניה, ולא יכלה להשיב. רק נשמה. והוא שמע. וזה הספיק. שעה לאחר מכן הם נסעו הביתה. היא ישבה בדממה, אצבעותיה משולבות על הברכיים. יאיר, עייף ורפוי, הלך לצחוק על כך שהם בעצם חברים טובים עם יצחק לאחרונה, צחוק שנגע לליבה כאילו ידע את האמת יותר מדי. בלילה, כשהיא נשכבה במיטה, יצאה שוב למרפסת. הרוח נישאה בין וילונות הזכוכית, ובשיקוף החלון ראתה את עצמה בחולצת לילה דקה, שיער פרוע קלות, אישה שלא מפחדת מהסתכלות זרה יותר. היא הייתה חיה, מסוכנת, בודדה. ביום הבא הגיעה הודעה, אני נוסע לקיבוץ לכמה ימים. אף אחד לא יהיה שם. רוצה לבוא? בלי הסברים. רק תבואי. רחל קראה את ההודעה 10 פעמים, לא השיבה מיד, רק התכוננה. אמרה ליאיר שהיא נוסעת לביקור אצל חברה בצפון. הוא בכלל לא שאל. הקיבוץ של יצחק היה שקט, בין גבעות, בין שדות מלאים בשקדים וצמחי מרוב. הבית עץ ישן מוקף בפרדס דובדבנים. שיער היציאה קרק, מזמין אך מתוח. יצחק פתח את הדלת בחולצה מפושטת ומכנסי ג'ינס, שיער מעט מבולגן, זקן קל. לא היה שם תפקיד של חותן, רק גבר שעמד ומחכה. חשבתי שלא תגיעי, אמר, עיניו נעצמו לרגע. גם אני, השיבה, אבל הנה אני. הם לא זרקו את עצמם זה אל זו. ישבו במרפסת, לשתות תה עם דבש ואכול ריבה שחורה. הרוח נעה בין הווילונות. הוא דיבר על ספר שקרא, היא על השקט שעמד לעטוף אותה מהעיר. השיחה הייתה שקטה, אבל בין גופם הייתה להבה. לפתע הוביל אותה אל הפרדס. עץ תפוח עתיק, מתחתיו נדנדה עשויה קרשים. וחבלים. שבי, אמר. היא ישבה, הסמלה שלה רקדה ברוח. הוא עמד מאחור, אחז בחבלים, נדנד אותה לאט. ידיו כמעט נגעו בירכיה. בתנועה הפשוטה הזאת היה משהו קדום, אסור ומתוק. רחל עטתה את ראשה לאחור, הרגישה את חזהו מתוח תחת הבגד,
את הנשימה הפכה לקצובה. הוא עצר את הנדנדה, התכופף ולחש, אם עכשיו אני אכנס לנשיקה, הכל ישתנה. זה כבר השתנה, היא השיבה. הוא לא נשק, רק עבר עם ידו בשערה והלך פנימה. רחל ידעה שזאת תהיה הלילה הארוך ביותר בחייה. הלילה בקיבוץ היה שקט צורם, מלא באוויר דחוס של מתחים שלא נאמרו. רחל לא הצליחה להירדם. שכבו במיטה עתיקה עם משענת מאותרת בעבודת יד, על סדינים שריחם שילב בין סבון לעץ. מנורה קטנה על השידה היא בהיקה באור עמום, החלון היה פתוח, והאוויר היה לח ונעים כמו נגיעה עדינה. יצחק היה בחדר הסמוך. מאז שהלכו אל הגינה, לא החליפו מילה, אך רחל רגישה כל צעה שלו, כל נשימה שנשא בבית. לבשה חולצת לילה לבנה, דקה, עם תחרה עדינה על החזה. שערה פזור על כתפיה, והיא הביטאה את דמותה במראה אישה זרה, אבל אמיתית. דפק על הדלת פעמיים, בשקט. היא קמה ופתחה. הוא נכנס בלי לומר מילה, עצר באמצע החדר. לא התכוונתי, התחיל, אך עצר. גם אני, השיבה, אבל אנחנו כאן. הוא עבר עם ידו על כתפה, לאט, בקפידה. המגע הזה היה נקודת האל-חזור. הוא משך אותה אליו, לא בכוח, אלא בביטחון של גבר שיודע מה הוא רוצה. הרגישה את נשימתו על צווארה, את ידיו משייטות על גבה, יורדות לאט. הרים את סנטרה, הביט בעיניה. המבט שלו לא היה זר, אלא מרוכז, כמעט כאבני. אם נתחיל כבר לא נוכל לעצור, אמר. אני לא רוצה לעצור כבר מזמן, לחשה. לא נשארו מילים. שפתיו מצאו את שפתיה באיטיות, בנעימות, במתח שמשלב בין חרדה להקלה. נגע בה כמו סוד תמון. הוריד את חולצתה כאילו היה פותח מכתב יקר. ידיה רעדו כשהגיע לחזהו, כשהאצבעות נגעו בבטן. הכל לא היה תשוקה רגילה, אלא כוח. הכוח של להרגיש שמישהו רואה אותך באמת לא כאישה פונקציונלית, לא כאשתו של יאיר, אלא כאישה מלאה. הוא כיסה אותה בגופו כצל, תנועותיו היו מדויקות כמעט ללא קול. נשימותיהם ומחיאות הסדינים היו כל הקולות שבחדר. היא נשכה את שפתיה כדי לא לצעוק. הוא אחז בידיה חזק, עוגן בעולם החדש שנפתח לפניהם. זה לא היה טירוף, אלא התעוררות. כשהשקט ירד, נשארו ערים, מצמידים מצחים. הוא ליטף את ירחה כאילו בודק אם היא עדיין שם. היא הקשיבה לליבו, והוא לנשימתה. את מבינה שזה לא פשוט, אמר. אני יודעת, ענתה. זה כבר לא יעצור. בבוקר היא נסעה. הוא לא ביקש שישארו. היא לא ביקשה שיחזיקו בה. הבית חזר להיות רגיל. יאיר צפה בטלוויזיה, שאל לשלומה של חברה שלה. היא שקרה בקלות שהפחידה אותה בעצמה. על גופה הייתה אותה סמלה, אבל מתחת לה היה גוף אחר, גוף שבו גרה אישה שעברה קו. חלפה שבוע, ואז עוד שבוע. יצחק נעלם, כאילו לא היה. רק אצבעותיה נזכרו באורו, רק שפתיה חיפשו את הרכות ההיא. בפנים הכל המשיך לבעור. לילה אחד, יאיר חיבק אותה. היא נתקעה. הוא אמר, את שונה. אני לא מבין. כאילו את כל הזמן רחוקה. היא לא ענתה, רק חייכה. הוא הלך לישון, והיא נשארה בחושך, מחזיקה את הטלפון, קוראת שוב ושוב את ההודעה שקיבלה רגע לפני. אני נוסע לכמה זמן. הציעו לי עבודה באילת. אולי זה לטובה? אולי לא נראה. שוב, אבל אני רוצה. נקודה. היא לא ידעה איך להגיב. רק דמעות לא מעצב, אלא משחררות, מבודדות, מבלבלות. יצאה למרפסת. הרוח ניירה את הווילונות. ואז הבינה, לא משהו נגמר. רק התחילה סיפור אחר. בלי מסכות. עם או בלי הוא. כי לחיות בלי לגעת באמת, כבר אי אפשר.